אז על רקע המתיחות הגוברת סביב תוכנית הגרעין של איראן, ולמרות סימנים של התעצמות צבאית בסין, ממשל אובמה מציג דווקא החודש תוכנית לקיצוץ מסיבי בתקציב הביטחון. שי בן ארי מחדשות 2 עם הפרטים. בשבוע שבו יריביו הפוליטיים של ברק אובמה פתחו רשמית את עונת הפריימריז הרפובליקנית, הנשיא עצמו היה מרוכז ביוזמה חדשה שעשויה לשנות לעד את פניה של מערכת הביטחון בארצות הברית. We need a smart, strategic set of priorities. The new guidance that the Defense Department is releasing today does just that. אובמה מציג החודש תוכנית לקיצוץ של כ$0.5 טריליון מתקציב הביטחון, ולמרות זאת, היוזמה החדשה אמורה להכין את הצבא לאתגרי המאה ה-21. We'll be able to ensure our security with smaller conventional ground forces. We'll continue to get rid of outdated Cold War era systems so that we can invest in the capabilities that we need for the future, including intelligence, surveillance, and reconnaissance. בממשל מודים כי התוכנית החדשה באה על רקע מצבה הכלכלי העגום של ארצות הברית, אך יחד עם זאת מדגישים כי המהלך נדרש על מנת להתאים את הצבא לעולם חדש של איומים. החזון של אובמה כולל פחות טנקים וחי"ר, לצד יותר מחשבים ואמצעי לחימה מתוחכמים. בקיצור ובטרמינולוגיה שמוכרת לנו, צבא קטן יותר וחכם יותר. העיתוי של המהלך הזה אינו מקרי. לאחר השלמת היציאה האמריקנית מעיראק, ממשל אובמה מרכז את המאמצים על מנת להביא לסיומה של המלחמה באפגניסטן. אכן, לקחי שתי המלחמות מורגשים היטב באסטרטגיה החדשה, שכוללת הנחיה מונעת ניהול של שתי מלחמות מלאות במקביל. The Army and Marine Corps will no longer need to be sized to support the kind of large-scale, long-term stability operations that have dominated military priorities and force generation over the past decade. בשלוש שנותיו בבית הלבן, אובמה התעמת לא פעם עם הגנרלים בפנטגון, אבל את היוזמה המהפכנית הזאת הוא מעביר בעזרתם של שני האישים המקורבים אליו במשרד ההגנה האמריקני. שר ההגנה החדש ליאון פנטה, שהחליף לאחרונה את רובוט קיטס הרפובליקני, והרמטכ"ל הטרי מרטין דמפסי, שלפני שהתמנה לתפקיד היה במשך שנים איש סודו של ברק אובמה במזכ"ל האמריקני. מבקריו של הנשיא כבר מנצלים את ההזדמנות לתקוף את אובמה על הסיכונים שהוא לוקח בקיצוץ תקציב הביטחון אל מול האיומים הגוברים מצד איראן, צפון קוריאה וסין. יחד עם זאת, הפערים בין ארצות הברית לשאר העולם נותרים משמעותיים. I firmly believe, and I think the American people understand, that we can keep our military strong and our nation secure with a defense budget that continues to be larger than roughly the next 10 countries combined. כעת נותר לראות אם הנשיא אובמה יצליח להגשים את חזונו. אם כן, המהלך הזה עשוי להתברר כצעד היסטורי בתולדות ארצות הברית, ואחד ההישגים הבולטים של כהונתו. וברומניה